שלום לכולם, ברוכים הבאים לוידאו שלי וברוכים הבאים לפירנצה. כאן דבי, מדבי של אליאסי, אדריכלות, בנייה ירוקה ועיצוב פנים. אני מאוד מאוד מתרגשת כי אני נמצאת עכשיו באיטליה, בארץ מולדתי, אמנם לא בעיר איפה שנולדתי, כי אני נולדתי במילאנו. למי שלא יודע, למדתי שם אדריכלות וגם התנסיתי שם ועבדתי במשרדי אדריכלים במילאנו. אז עכשיו באתי לחופשה קצרה של כמה ימים כדי לבדוק איזה חידושים ואיזה דברים מעניינים יש בעולם של העיצוב ושל האדריכלות, כדי שאני אוכל ליישם את זה בארץ. אז אני רוצה להראות לכם כמה דברים מעניינים שאני ראיתי בימים האלה. אז אם אתם רוצים לקבל עוד מידע ממני ועוד חידושים מהעולם של העיצוב והאדריכלות, לא רק הישראלי, הבינלאומי, האירופאי והאיטלקי במיוחד, אני מזמינה אתכם להיכנס לאתר שלי ולהירשם. אז תודה רבה שצפיתם בי ונתראה בחזרה בארץ. ביי!